תושבי צפת שלום, מדבר אילן שוחט, ראש העיר. על פי תחזית מזג האוויר, אנו צפויים לסופת שלג קשה שתחל ממחר משעות הצהריים. אני מבקש לנצל את הזמן הנותר לצורך הצטיידות והיערכות למצב בו נאלץ לשהות מספר ימים נצורים בבתים. בגלל שסופת השלג הצפויה תהיה הפעם גם במקומות נמוכים יותר, יש סיכוי גבוה להפסקת חשמל ממושכת. בכדי לצמצם תנועת רכבים מיותרת בשעת הסופה, אנו נסיים את הלימודים במוסדות החינוך מחר בשעה 12 בצהריים. מוקד החירום של עיריית צפת יפעל במתכונת הצלת חיים ויטפל בקריאות חירום בלבד. כפי שהתמודדנו עם סופות קודמות, הלקח העיקרי הוא מוכנות והערכות שלנו ושלכם התושבים ביחד. מודה לכם על שיתוף הפעולה ויחד נעבור זאת בשלום. שלכם אילן שוחט, ראש העיר.